שלום לכולם, אני שמח לפתוח את הכנס, והכנס ייפתח בהרצאת הפתיחה שלנו של פרופסור דוד האן. פרופסור האן הוא פרופסור באוניברסיטת בר אילן, והוא יועץ מיוחד במשרד גרוס. פרופסור האן כיהן בעבר ככונס הנכסים הרשמי והאפוטרופוס הכללי. פרופסור האן הוא מומחה לדיני תאגידים, דיני שעבודים וחדלות פירעון. פרופסור האן, בבקשה.